ראייה, אהבה, היא. אהבה נושא חשוב מאוד. כל הנושאים חשובים מאוד. וזה חשוב שבחשובים. אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב ובנשמה. אהבת כל האדם בייחוד. כלומר, אהבת הבריות זה לא רק האדם. האדם יותר. אבל צריך לאהוב את כל הבריות. דומם, צומח, חי, מדבר. איך אפשר לאהוב אבן? איך אפשר לאהוב צמח? יחס נפשי. אני שמח שזה קיים. אדם אוהב את חברו, אני שמח שאתה קיים בעולם. אז אני שמח שיש אבנים. ואני שמח שיש צמחים. ואני שמח שיש עכברים ופילים. אבל יש בעלי חיים מזיקים. יש גם צמחים רעילים. זה כבר כתב הרמב״ם על הצמחים הרעילים. בהקדמתו למשנה. כרגע אנחנו לא יודעים מה לעשות איתם, אבל עתיד לבוא, נעשה מהם משהו, נעשה מהם תרופות. אנחנו שמחים על כל הצמחים. אנחנו שמחים על כל גרגיר אבק. שמחים על כל בעלי חיים. וקל וחומר על האדם. במה זה בא לידי ביטוי? א', נפשי, פנימי, ב', בל תשחית. אסור להשחית עצי פרי, מדאורייתא. עצי לא פרי ושולחן, דומם, זה גם בל תשחית. מחלוקת אם זה מדאורייתא מדרבנן, רוב השיטות זה דרבנן. ובעלי חיים, נו, כולם יודעים. צער בעלי חיים. רחמיו על כל מעשיו. היה עגל שהובל לשחיטה. נכנס בין ברכיו של רבי יהודה הנשיא. אמר לו, לך. וכך נוצר. ועל זה הוא נענש קשות. איך נעלמו הניסורים? משרתת שלו הייתה מטאטה את הבית, הייתה חולדה, רצה לזרוק אותם. רחמיו על כל מעשיו. תמו הייסורים. שמה תאמרו, אז למה אתה הורג מזיקים? כי מזיקים, מה אני יכול לעשות? בלב כבד אני הורג. הייתי מעדיף שלא אצטרך להרוג. אמר רב חיים מבריסק, זה ההבדל בין הריגת העכברים על ידי בעלת הבית והריגת העכברים על ידי החתול. בעלת הבית, היא הייתה שמחה אם העכברים יברחו. היא הורגת אותם, זה מגיל אותם. אבל אין ברירה.
הרי אתם יעשו פה נזקים ויובילו מחלות. החתול הוא נהנה להרוג עכבר. הורג אותו לאט לאט. באיון. לא. היינו מעדיפים שלא יהיו עכברים. המגפה השחורה שהרגה מאות מיליונים, שליש אירופה, זה עכברים. וליתר דיוק פרעושים שהיו גרים בעכברים. אבל אם השם ברא עכברים, צריך עכברים. אבל איך אתה אוכל בעלי חיים? איך אתה אוכל חזה עוף? תן לחיות לחיות. תשובה. אומר רבינו הרב ציודה, במאמר שכחתי שמו באור לנתיבתי. זה הלוואה. כתוב מדרש, היום לובה מן הלילה, לילה מן היום, וכולו. לפעמים יותר יום, יותר לילה, מחזירים. אז אנחנו לובים מבעלי חיים. מקבלים מהם הלוואה לאכול אותם. ואיך נחזיר את ההלוואה? מגרזלים כבש, ונמרים גדי ירבץ, וכן הלאה. אפילו נחש, שישע, יונג עם החורפתן. אנחנו נחזיר, זה הלוואה. כי על ידי שנאכל בשר, נהיה חזקים. נהיה חזקים, נוכל לפעול פעולות רוחניות חשובות, שבסופו של דבר יביאו עילויים של בעלי חיים. כי אומר רבי הרב סודה, אם אתה אומר, תן לחיות לחיות, אל תאכל בעלי חיים, אז למה אתה אוכל צמחים? אתה גם הורג אותם. למה אתה נושם אוויר? אתה הורץ את החמצן, הופך לו אותו לפחמן דו חמצני, אז אסור לנשום. אלא הוא לווה. אבל זה לא שנאה. לפעמים צריך להרוג, הכרח. לפעמים צריך להרוג אויב, הכרח. בלי ברירה. היה אחד לא נורמלי, בא לתחנת הרווחה, התחיל לראות על העובדות הסוציאליות, הגיע משטרה, חיסלה אותו. ומה אתם רוצים ממנו? הוא חולה נפש. אבל צריך להציל את האחר, את העובדות הסוציאליות, מה אתה רוצה? בלית ברירה. לא שמחים בזה. אם כן, אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב ובנשמה. מה זה חיה? הכוונה לא הצהרה, אלא באמת בכל הלב, באמת בכנות, אוהב את כל הבריות. כל הדומם, צומח, חיים, מדבר, כל בני אדם, כל האומה, כל העמים, כל הסוגים, כל הסוגים שבאומה, דתיים, חילונים, ימנים, זמנים וכולו, עשירים, עניים, וכל הסוגי בני אדם שבמין האנושי. אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב הנשמה. מה זה צריכה? צריכה. וכי אדם יש לו בחירה חופשית, שאומר לעצמו, אהוב, 1, 2, 3, אהוב, אני אוהב. זה לא אהבה. אהבה זה כל הלב, תופס את כל האדם. אז איך אפשר להגיע לזה?
שאלה טובה. על כל מצוות הלבבות שיש בתורה. ואהבת לך, לא תשנא, ושמחת בחגיך, לא תחמול. אדם, צריך לחשוב מחשבות כאלה, שבעקבות המחשבות האלה, הוא אוהב. הוא שמח בחג, הוא לא חומד. אדם יש לו בחירה חופשית על המחשבות. אז רגע. אבל אהבה זה רגש. מה זה עוזר המחשבות? מכל הלב, חי ובנשמה. תשובה. א', תשובה א'. השכל הוא סוחף את הרגש. הוא סוחף את הרצון. אצלי לא. תוסיף שכל. עד שיסחוף. ב', יש אהבה רגשית, יש אהבה שכלית. מעניין מאוד. מה כל היום אפשר להתרגש? אדם מתרתן, אתם חושבים שכל הזמן הוא מתרגש? לא. לא מתרגש. יש גבול. כמה הרגש יכול לפעול. בסוף הרגש נודם. נעלם. אפשר לחדש אותו. על ידי השכל. אבל יש אהבה שכלית. אהבה שכלית. אני מכיר את השני. אז אני אוהב אותו. יש אהבה שכלית. יש אהבה רגשית. תלוי באנשים. יש אדם שכלי, אהבה שכלית. יש אדם רגשי, אהבה רגשית. יש אדם לא זה ולא זה, אהבה אמוני. אמונה. הוא לא מתרגש. הוא לא מבין. אבל הוא דבק בשם מתוך כך. למה אחד הוא רגשי ואחד הוא שכלי? כתוב בספר התניא, סודות של נשמות. אדם נולד שכלי, אדם אחר נולד רגשי. כמובן, כולנו צריכים להיות גם שכלים, גם רגשיים. מי שלא רגשי זה לא בן אדם. מי שלא שכלי, קל וחומר זה לא בן אדם. כן, אני יודע. אבל יכול להיות הבדל באחוזים באדם, בשכל וברגש. אדם שאין לו רגש, לא בן אדם. יום אחד, ישבתי, לא זוכר מה. כנראה, שבברכות. ישב לידי אחד, עם שיער ארוך, עגילים, כיפה גדולה וטלית קטן גדול. מה שנקרא בעברית רגילה, בעל תשובה. בעל תשובה באמצע הדרך. אמרתי לו, מזל טוב, מזל טוב. שאלתי אותו, מה מפובה? מאיטליה. מה המקצוע שלך? מחבל. מחבל? כן. טרוריסט, אני טרוריסט. הייתי טרוריסט באיטליה. אחר כך. באתי לארצות ערב, והייתי טרוריסט ערבי. כי הטרוריסטים בעולם יש ידידות. הייתי טרוריסט ערבי. בהתחלה חשדו בי מאוד. יהודי יהיה טרוריסט ערבי. אבל הם ראו שאני בקי בהם.
מכיר כל הזרמים, כל התת זרמים, כל השמות של כל הערבים. לאט לאט חשדו בי, נתנו באמון, ונעשיתי טרוריסט ערבי. רק דבר אחד לא הסכמתי איתם. למה אתם הורגים ילדים? אמרו, מה הם הורגים ילדים? הילדים אחרי יום אחד יהיו מבוגרים, זה להרוג אותם. לא יכולתי לקבל את זה. אמרו לי, בוא, קצת שכל. צריך להרוג. הטרוריסטים עוברים אימונים כדי להרוג את הרגש. חתול לא יכול לתפקד. מתחזר על החתול, מתחזר על עכבר. כדי, המלך נבוכדנצר. חז"ל אומרים, היה עושה לעצמו קורס אכזריות, אוכל ארנבת חיה. ראה זאת המלך צדקיהו, אמר לו נבוכדנצר, אתה לא מספר. אוי ואבוי, אתה מספר. לא יספר. בסוף כן סיפר. זה לא הנושא שלו. אמרתי, זה לא יכול להיות. אין לך רגש של רחמים. צריך להרוג את הרגש הזה. התווכחתי. עזבתי אותם. עברתי לצד השני. עשיתי תשובה. וכו'. טוב, יצא. זזתי קצת. ויותר ביטחון. טרוריסט. אז אדם שאין לו רגש הוא לא בן אדם. אדם שאין לו שכל הוא בן אדם. אבל התמהיל משתנה. וזה סודות של נשמות. זה גם חינוך. אבל בשביל זה לא חייב להיות. פעמים יש הורים סופר שכליים, והבן הוא כזה רגשן, אי אפשר לתאר. או להפך. הורים סופר רגשנים, והבן הוא קרקע קרח. אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב ובנשמה. אהבה רגשית או אהבה שכלית. כמובן זה נוגע הרבה בין איש לאשתו. כי בהתחלה הוא מתרגש נורא. אחר כך מתרגש פחות, הלך הרגש. אז מה עושים? אהבה שכלית. מה זה אהבה שכלית? בחורה טובה, בחורה יקרה, אני אוהב אותה. אבל בשביל הרגש לא נמצא. יכול להיות. כל זה היה כדי לתרץ את הביטוי צריכה. מה זה צריכה? זה לא תלוי בי? תלוי. אהבה רגשית, אהבה שכלית. אמרנו אפילו בין איש לאשתו. אפילו היו אנשים התחתנו בלי אהבה רגשית. רק אהבה שכלית. שידוך. זה בחור טוב. הוא לומד בישיבת עטרת ירושלים. זה בחורה טובה. היא לומדת במדרשה לבנות עטרה ירושלמית. שעוד לא קיימת. העיקרון ברור. טוב? נא לקיר. שלום, שלום. זהו. מזל טוב. זה נראה מוזר. עכשיו זה לא קיים. אפילו אצל החרדים. ככה אי אפשר להתחתן. אבל פעם התחתנו ככה. בגמרא, כתובות סמך ג', הבת של רבי יהודה הנשיא, שידוך, אם תלמיד חכם, זה. טוב, אתה הולך ללמוד 6 שנים, ואחר כך, עכשיו זה ירוסין, ואחר כך אתה מתחתן, בסדר? אני יכול לראות את הבחורה? בבקשה. ראית הבחורה, אמר,
יש לי רעיון. רק 3 שנים. טוב, בסדר, רק 3 שנים. אפשר לראות את הבחורה עוד פעם? בבקשה. יש לי רעיון. אולי אתחתן עכשיו, אחר כך הלך ללמוד בישיבה, התבייש, שהוא יתאהב בה. מה זה פה? זה לא ישיביש. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אל תדאג. זה קרה לקדוש ברוך הוא. אמר, יוצאים מצרים, הולכים במדבר, כובשים את הארץ, ובונים בית המקדש. ראה את עם ישראל. מיד לבנות בית המקדש. מיד, מיד. בית המקדש זה חתונה. מיד. אבל איך אפשר לבנות בית המקדש במדבר? מתקפל. קרוונים על גלגלים וזה, צריך לצא. אתה רואה? גם הקדוש ברוך הוא. התאהב בנו, הוא לא יכול לחכות. זה בסדר. וחיו באושר, ואנחנו בילדים וכו'. אז אהבה, אהבת הבריות, צריכה להיות חיה בלב ובנשמה. ובוודא בנשמה. הנשמה היא חלק אלוקא ממעל. עוד לא הסברנו את העיקר. למה אני צריך לאהוב? יש חתול הוא חמוד, אוהבים אותו. עכבר הוא לא חמוד. לא אוהבים אותו. אבל מיקי מאוס זה עכבר חמוד. אוהבים אותו. זה נקרא אפקט במבי. במבי זה סיפור של וולט דיסני, שיש שם עופר מאוד מאוד חמוד. אז אוהבים בו. כי הוא חמוד. זה לא הוא המציא את הסיפור, זה סופר יותר קדום. ובסיפור הזה של במבי, האדם מוצג כרע, כי הוא הרג את אמו של במבי וכן הלאה. זה נקרא אפקט במבי. חתול? חמוד, נכון חתול? אפקט במבי. החתול הוא הרוצח הכי גדול מכל בעלי החיים, אחרי הנחש. הנחש הוא לא סימפטי. אף על פי שבספר הג'ונגל של רודיאר קיפלינג יש נחש שנקרא קאה, והוא סימפטי. לא זכיתי לפגוש. כל פנים, בארצות הברית, החתול הורג כל שנה 2.7-2.5 מיליון בעלי חיים. ציפורים, ארנבים, גם בארץ. החתול הוא בבית, חמוד, יוצא מן הבית, הורג פה, הורג שם, יאו, יאו, יאו. אבל מי שנודה לו, אז זה שהורג עכברים. הורג נחשים. בארץ כמעט אין נחשים ואין עקרבים. זה בזכות החתול. איך הגיע פה החתול? על ידי הבריטים. כי כל בריטי שאין לו חתול, לאו בריטי הוא. אז הביאו חתולים, אחר כך ברוך השם הלכו, ברוך שפטרנו מעונשם של אלה, נשארו החתולים. אתה רואה? הקדוש ברוך הוא מוציא טוב מרע. מהבריטים הוציא חתולים. ארץ ישראל מלאה חתולים. הרחוב מלא חתולים. בישיבה לפעמים היו עולים חתולים, מלא מדינה של חתולים. פעם הייתי בניו יורק, סנאים קופצים על העצים. אמרתי, מה זה? סנאים. מה, מהם צעיר סנאים? כן. אמרתי, זה מוזר? הוא אומר, למה זה מוזר? בארץ ישראל, הכל מלא חתולים. אז מה, זה נורמלי? לא, זה מוזר. ודאי שאני צודק שאת חתולים. כל פנים, בימות הביניים, החלוטו שחתול שחור הוא סטני. הוא יצור של מכשפה. הרגו את כל החתולים.
התרבו עכברים, מגיפה שחורה, הרגו שליש אירופה, ושימו את היהודים, שהם ירידו בורות וכו' וכו'. ברוך השם, זה נעלם, לא יודעים איך. היגיינה, אולי. מוטציה, אולי. אנחנו לא יודעים. יש אומרים בגלל האכבר הנורווגי, חום, שבא וחיסל את האכבר השחור. האכבר השחור הגיע לאמריקה, גם לשם הגיע האכבר הנורווגי, הרג אותו שם. האכבר יותר חזק. שיהיו בריאים. הקיצור, למה אוהבים? לא בגלל שהם סימפטיים, אלא בגלל שהם יצורים של ריבונו של עולם. גם האבק, גם הצמח, גם העכבר, הם יצורים של הקדוש ברוך הוא. איך אפשר לא לאהוב אותם? איך אפשר לזרוק את זה בפנים של הקדוש ברוך הוא? אז למה אתה הוריד את העכבר? אין לי ברירה, מה אני יכול לעשות? מה שמפריע לאדם או צורך האדם, אין איסור צער בעלי חיים. מותר לרכב על סוס, ואתה לא שואל אותו אם הוא מסכים. מותר לאלף כלב, מותר ל... לא יודע מה, לחרוש עם פרה, וכן הלאה. להרוג, אין איסור צער בעלי חיים בלהרוג. אתה יכול גם להרוג בצורה שהוא סובל. נגיד, עכבר, דבק, הוא סובל. מותר דבק, אולי צריך רעל והוא מת על המקום. לא, מותר דבק. ואחרי שהוא בדבק אני חייב להרוג אותו? לא. אתה יכול לזרוק אותו ככה לפח. כלומר, תוך כדי הריגה, אין איסור צער בעלי חיים. עד רבה. צער בעלי חיים זה יותר חמור מלהרוג. אתה הורג אותו, הוא מת, נגמר. צער בעלי חיים זה לא נגמר. מה שנקרא אצל בני אדם זה הפוך. מה שנקרא רצח מתוך חכמים, אתנזיה, אדם הוא סובל, אפשר להרוג אותו? לא. בעל חיים סובל, אפשר להרוג אותו? כן. תעשה לו טובה, תהרוג אותו. אסור להתעלל. מה שנצרך, זה לא התעללות. כמובן, מה זה נקרא נצרך? ציפור בכלוב שעושה פיפי, זה נצרך. אולי לאדם הזה זה נצרך, מה אני אגיד? אולי. גם חיות, כל מיני חיות, באים מסתכלים. זה נצרך. זה גם צורך. החידה ביקר וגן החיות לא איפה זה בפריז, בירך על בעלי חיים. אם זה היה עבירה, לא אני מברך. כמובן, לא צריך להגזים. לאכול עוף, זה נצרך? כן. תאכל במקום זה אגוזים. כן, כן. אין לי כסף. עוף, זה בריא, זה זול. כל יום שוחטים במדינת ישראל עופות במספר 800 אלף. זה לא הרבה. 7 מיליון אנשים, 800 אלף, זה יוצא בערך עשירית עוף ליום, בממוצע. זה לא הרבה. בעולם שוחטים כל יום 2 מיליארד. מה אתה רוצה? אדם צריך לאכול. הוא לא יכול רק סלט. אז מה שזה צורך האדם, זה לא צער בעלי חיים. אבל איך קוראים לזה? שברים, מלחמת שברים. כתוב, פוסקים, זה אסור. זה סתם אכזריות.
כמו שיש בספרד, כן? פעם, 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 פעם. כרמן, תורי הדור. זה רישות, זה אסור. יש גם מלחמות תרנגולים. תרנגול מול תרנגול. זה אסור, זה סתם התעללות מרושעת. מה שנצרך, לא להתעלל. יש גבולות נצרך, בסדר. כמו כל הלכה, יש גבולות. כן? עוד פעם? כן, ודאי. אפילו כתוב שאסור, ספר חסידים, אסור לשים, לא קוראים לזה דורבנות בנעליים, כדי לדקור את הסוס יותר מהר. אז זה סתם אכזריות, לא צריך את זה. אבל זה נאמר, רכה כל סוס ברעון וכל רוחבו בשיגעון. אתה תענש. מה שנצרך. כתוב בספרים, רמב״ם, שחיטה, זה למעט את הכאב. אתה צריך להרוג אותו, לא בצורה אכזרית. שחיטה, לא כואב לו. הוא לא מרגיש כלום. כלום הוא לא מרגיש. חתך, מה חתך? גם אם אדם יש לו חתך, אפילו לא שם לב, מלא דם. לכן, צריך לצמצם למינימום. איך מודדים את זה? זה לא הנושא שלנו עכשיו. קורס שמחונות, טבעונות וכו' וכו'. אבל הוא יצור אלוקי. צריך לאהוב אותו בלב ובנשמה. בנשמה, ודאי בנשמה. הנשמה היא חלק חלק אלוקה ממעל. היא בוודאי אוהבת. כן. נשמה שנתת בתור ההיא. מדובר פה בגילוי הנשמה. הנשמה צריכה להתגלות בקדושה, ואדם קולט את הנשמה, הוא מתנהג לא טוב. מתכחש לנשמה. הולך נגד הנשמה. אהבת כל אדם בייחוד. טוב, למדנו מספיק. פה זאת למדנו שורה וחצי. המשך פעם הבאה, בעזרת השם.